בספר ליקוטי מוהר"ן כותב רבנו שאחת המידות שהכי צריך לתקן אותה זה מידת הכבוד. כי נפש האדם מאוד משתוקקת וכוספת שיכבדו אותו. כל אחד מאיתנו יש לו ניסיון מאוד גדול במידת הכבוד. לכן, כאשר לא מכבדים אותנו, קשה לנו מאוד לספוג את זה, קשה לנו מאוד לקבל את זה. הנפש שלנו כואבת, מתמרמרת, כועסת על זה שלא מכבדים אותנו, לפי דעתנו, כפי כמה שראוי. אומר רבנו יסוד מאוד גדול, כיצד אנחנו זוכים לתקן את מידת הכבוד? ומהו תיקון מידת הכבוד? אומר רבנו שתיקון מידת הכבוד זה להחזיר את הכבוד לשורשו. ומה שורשו של, של מידת הכבוד? כבוד השם, לגלות את כבוד השם בעולם. כיצד אנחנו זוכים לעלות את הרצונות, את הפנימיות שלנו, את הנפש שלנו, מרצון לקבל כבוד לרצון שכבוד השם יתגלה בעולם? מהי הדרך שאנחנו יכולים לרצות לגלות את כבוד השם ולא את כבודנו בעולם? אומר רבנו יסוד מאוד גדול בדבר הזה. העבודה לתקן את מידת הכבוד זה שאדם יזהה ויבחין ויתבונן שכל ההצלחות שלו, כל הכישרונות שלו, ברוך השם, אנחנו שמחים שהקדוש ברוך הוא נותן לנו כישרונות, אנחנו שמחים שהקדוש ברוך הוא עוזר לנו להצליח. רק בזמן ההצלחה, או בזמן שאנחנו מגלים בתוכנו איזה כוח או כישרון מיוחד, אנחנו באותו רגע צריכים להתבונן. מה ההתבוננות שלנו? זה הקדוש ברוך הוא נתן לי את זה במתנת חינם. כי אם הקדוש ברוך הוא לא היה נותן לנו את הכישרון, הוא לא היה נותן לנו את ההצלחה, אז אנחנו באמת, אנחנו לא היינו מצליחים ואין לנו שום כישרון. ולכן גם לפעמים מזכירים לנו את זה, פתאום מראים לנו שאנחנו חסרי אונים לגמרי. אדם חכם, מבין, יכול ללמוד ובעומק ולהסביר לאחרים. וכאשר קצת מתגעים, הקדוש ברוך הוא לוקח את עשיית הדשמה. פתאום האדם מרגיש שהוא לא, קשה לו לצרף את האותיות במאמר הכי פשוט, בדבר הכי פשוט. העבודה שלנו זה לזהות, להתבונן בזה שההצלחות שלנו והכישרונות שלנו זה מתנה, מתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, בחינם, מתנת חינם הקדוש ברוך הוא נתן לנו. מה אנחנו צריכים לעשות כשאנחנו מזהים את זה? להגיד לקדוש ברוך הוא תודה. מודים לקדוש ברוך הוא על המתנות הטובות שהוא נותן לנו. ברגע שאדם, אומר רבי נחמן יסוד מאוד גדול, ברגע שאדם מבחין שכל ההצלחות שלו וכל הכישרונות שלו זה מתנת חינם והוא מודה לקדוש ברוך הוא, בזה אנחנו מתחילים להעלות את כבוד השם לשורשו. ככל שאנחנו יותר מזהים את זה ומודים לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא כנגד זה נותן לנו את הראייה ואת ההבנה ואת ההרגשה וההשגה ש... שבאמת הכבוד מגיע לקדוש ברוך הוא ולא לנו. מי הוא מלך הכבוד? הקדוש ברוך הוא מלך הכבוד. מה הכוונה? שכל הכישרונות ויכולות שהם אלה שגורמות לנו לרצות כבוד מהעולם הזה, בעצם זה של הקדוש ברוך הוא, זה לא שלנו, והוא נותן לנו זה במתנת חינם. על ידי שאנחנו מזהים את זה ומבחינים בזה ואומרים לו לקדוש ברוך הוא תודה על מה שהוא נתן לנו, על ידי זה אנחנו זוכים לגלות מי הוא מלך הכבוד. הקדוש ברוך הוא מלך הכבוד.